ערב טוב, עמי. ערב טוב, ידידי יהודה. עמי מפתח הלב הוא היועץ עסקי הכי חמוד שיש. עמי, למה הכי חמוד? כי כל הזמן התחבטתי בשאלה, כשאדם מחפש יועץ, איזה תכונה הכי תחזיק מעמד. הגעתי למסקנה מוזרה, אבל היא כנראה נכונה, שאנשים בסופו של דבר מחפשים אדם שיכול לדבר איתו בגובה העיניים, הוא יהיה סוג של חבר וסוג של משכיל. אחרת לא לוקחים יועץ. יועץ לא לוקחים בגלל הידע המקצועי שלו. לדוגמה, בתחום של נניח משכנתאות, צריך להבין בזה. ייעוץ פיננסי, צריך להבין בזה. בתחום של ייעוץ עסקי, חמוד הוא המילת המפתח. למה? אם ככה, אז בוא רגע, בוא, אם כבר התחלנו לסתות הציד, אז אני אשאל אותך רק שאלה אחת, מחוץ לנושא של השיחה שלנו, אז מה עושה יועץ בעצם? כן. מה זאת אומרת אין לו ידע? אתה יועץ, אני אדגיש רגע, אני מראיין אותך כי אני יודע שאתה יועץ טוב. נתת ליותר מבן אדם אחד עצה שאנשים היו מאושרים, לא מבסוטים, מאושרים מהעצות שלך. אז מה זאת אומרת? אתה לא מבין? אתה מבין? יופי. זה הרי תחושה שנוצרה אצלך, זה רק בגלל שאני אדם מקסים וסופר חמוד. האמת היא שבסופו של דבר אתה רואה בעל עסק, אני אתן לך דוגמה פשוטה, שהוא מייצר נאמר מטבחים. והוא לוקח עכשיו איזשהו יועץ, או שלא מבין כלום במטבחים, והוא מבקש לנו יצא טובה. אתה נשמע קצת לא לעניין, ואז אתה פתאום מבין שהוא בחר את היועץ, כי הוא צריך עם מישהו להתייעץ, אשתו לא מבינה במה הוא עושה, היא יודעת במטבחים, אבל לא איך עושים אותם, הוא לא יכול לדבר איתה יותר מדי על זה, חברים הוא לא יכול לדבר איתם יותר, כולם אומרים לו, תעשה מה שאתה מבין, שהוא פונה לכל מיני אנשים כאלה או אחרים, כולם, ועם העובדים שלו, בטח שהוא לא יכול להתייעץ, כל אחד מפחד, הנה הוא הולך לפטר אותי, מה הוא, למה הוא שואל אותי את השאלות האלה, כל מיני דברים מוסדרים כאלה. בסופו של דבר, אתה בוחר את היועץ בגלל העובדה שנוצרה בינך לבינו כימיה טובה, אתה מתחיל לסמוך עליו, ויש לך בן אדם, כאילו מחוץ למערכת, שאתה יכול לדבר איתו בצורה כנה לגמרי, האם המזכירה שלך מנסה להתחיל איתך, כן או לא? ומה עושים במצב הזה כשאתה נשוי באושר ואושר? אין לזה שום קשר לידע המקצועי שלך. ואין אף יועץ, אגב, שיש לו איזשהו ידע מקצועי שמכליל את הכל. אז אם הוא חמוד, חכם, ומוכן לראות מחוץ לקופסה, הוא יהיה יועץ מדהים. אוקיי, אז הנה עכשיו אנחנו מחוץ לקופסה, זרקו אותנו מחוץ לקופסה עם כל משבר הקורונה. תן לנו שלושה טיפים לבעלי עסקים, מה אנחנו חייבים לעשות עכשיו כדי להצליח אחר כך, או כדי להצליח אפילו עכשיו. קודם כל צריך לבחון במה אתה עושה. יש תחומים, אגב לא מעטים, שבהם באופן מעשי, אתה יכול להמשיך לעבוד כרגיל ואתה רק תרוויח מזה. אתן לך דוגמה, מחירי השיווק הדיגיטלי ירדו פלאים בסדרי גודל של 70-80%, כי החברות הגדולות לא מפרסמות, לא בגוגל, לא בפייסבוק, ואז מה שקורה בעצם, מחיר הקליק יורד, ירד מאוד. אז אם אתה בתחום שאפשר להמשיך לייצר אותו, לדוגמה אתה נטורופט שאתה שולח משלוחים של תרופות, או נותן ייעוץ דרך הזום, או בכל מיני דרכים כאלה, זה הזמן שלך לשים את עצמך על המפה. לעומת זאת, אם אתה מטפל במגע, לדוגמה, אתה לא יכול לעשות את זה. אין מצב שאתה עכשיו תטפל במגע, ויש אגב סיכוי טוב שאתה תהיה בין האחרונים שיחזרו חזרה לסדר עבודה רגיל. מה שאתה בעצם צריך לעשות עכשיו... למה האחרון? אחרי שהשתחררו, כולם ירצו מגע. כי זה לא יהיה, אתם משתחררים. אלא מה שיקרה בפועל הוא, ככה אני צופה את זה לפחות, כשהתחילו לשחרר, אם אתה חרדי אתה פחות, אם אתה לא חרדי אתה יותר, אם אתה באזור כזה או אחר, אז ייתנו לך חופש, כל בתי הקפה, ואם יש לנו צופים שהם בעלי בתי קפה, כמות האנשים היושבים שם תרד לחצי לפחות, כי ידרשו מרחקים בין הכיסאות ובין השולחנות, והמשבר הזה ימשיך, ויצטרכו לחשוב על רעיון, אז בית קפה יכול לעשות משלוחים, פשוט להתמחות יותר באוכל שישלח הביתה,
והבעיה שלו איכשהו תיפטר, או שלא, והוא ייסגר. לעומת זאת, מטפל זה בעייתי, כי אתה נוגע באנשים, ואתה נוגע בהרבה אנשים, אתה נוגע באדם אחד, בשני, בשלישי, ברביעי. הסיכויים שאתה תוכל לחזור לעבודה עם הלקוחות שלך, שיקבלו שוב ביטחון שהקורונה יצאה לחופש, קטן בצורה מדהימה. ואז אתה צריך להתחיל לחשוב הפעם מחוץ לקופסה. העובדה שאתה מטפל במגע, אומרת שאתה למדת לא מעט קורסים, או לימדת את עצמך, כל מיני דברים שאורחניים, שמשנים את טיבו של האדם. באמצעות מגע, ועכשיו אתה צריך ללמוד לעשות את המגע הזה באיזושהי דרך וירטואלית. זה לא אותו דבר, זה ליד, זה בן דוד, אבל אין לך ברירה, או שתלך להיות שכיר לתקופה מסוימת, עד שתוכל לחזור לעבודה. אין איזה שהן בשורות מיוחדות בעניין. זה לא או ללכת, ואגב, אצל נשים, יש תמיד חלומות סמויים. אצל גברים אין חלומות, אנחנו דגם דפוק של הבריאה. אנשים, לעומת זאת, הן בנויות על רובדים, ובתור שכאלה, יש להם תמיד חלומות מלפני 4 שנים, 5 שנים, שהם לא מימשו. זה הזמן. לקחת חלום כזה, להסתכל אם אפשר לעשות אותו ללא מגע, ולהתלבש עליו. ואז אפשר לפנות ליועץ הכי חמוד שיש, שיהפוך את החזון למציאות, ויביא לך הרבה פרנסה. או לך הרבה פרנסה. אבל זה אחד הדרכים לצאת מהפינה. יש תופעה נוספת בקורונה, נגיע לטיפ השלישי, השני, שאני אגב לא הצלחתי לפתור אותו. ליצור חשק להזיז את עצמך. לא הצלחת לפתור את זה? לא הצלחתי לפתור את זה. מי שמצליח, אני למדתי לדעת שאני פשוט מנסה להיות פסיבי. מה זאת אומרת? בא אליי יהודה, אומר, אמי, אני צריך ממך 3 טיפים. בימים כתיקונם בחיים לא הייתי בא ליהודה, לתוכנית רעיונות מדהימה כזאת. אבל בגלל שאני צריך להניע את עצמי לפעולה, הכרחתי את עצמי, ומה זה המצאתי לו יותר רוצים? אתם יכולים לשאול את יהודה, לא, בערב אני לא יכול כי אני ארדם ב7. בצהריים אני לא יכול כי אני אוכל. עד שבסוף הוא מצא את השעה המדהימה היום בערב, שבה אנחנו מראיינים ועושים את התוכנית הזאת, שהחלטתי להיות ערני בה. אבל בינינו, אם זה לא הייתה תקופת הקורונה, לא הייתי עושה את זה. כי זה אחד האמצעים שאני מכריח את עצמי לבצע משהו מחוץ לקופסה. זה לא מובן מאליו. מאוד קשה, והרבה אנשים חווים את זה כרגע. אתם צריכים כל אחד בהתאם לאישיות שלו למצוא את הפטנט, להכריח את עצמכם, ולרוב הכי נוח שמישהו אחר מכריח אתכם, לבצע כל מיני פעולות שככה בימים רגילים ממיליון סיבות ותירוצים לא הייתם עושים, אבל עכשיו נפלה הזדמנות, אז אתם אומרים, טוב, יהודה, בסדר, אני זורם את זה. זה הטיפ השני. והטיפ השלישי זה לזכור כולנו שבעוד חודש זה מאחורינו. וברגע שאנחנו מבינים שזה בעוד חודש מאחורינו, אז יהיה לנו בערך 26 ימים של שבת ושישי ברצף, במשך 30 יום. אבל גם הטוב הזה ייגמר באיזשהו שלב. ואם אין לכם ילדים שגומרים לכם את החיים, כלומר אתם צעירים וכן הלאה, אגב, יש איזו אמא אחת מהמטופלות שלי ש... הגיעה רעיון מדהים, היא אמרה, מצד אחד יש כנסות אלה שבוכים מהבית 500 שקל, מצד שני נותנים להורים 500 שקל על כל ילד. האם אפשר לתרום ילד במקום ה-500 שקל למשטרה? לפחות עד תום תקופת הקורונה. אז בהומור קל כזה, אנחנו צריכים איכשהו להמשיך להמציא את עצמנו מחדש. זה מה שיש לי פחות או יותר להגיד לך יהודה, ולצופים... המקסימים שלנו. אבל רגע, יש לי שאלה. אם, אני חושב שכמו שאתה אמרת מקודם, המאזינים שלנו ברדיו הרי יודעים שאמרת משהו נכון. הרי לוקחים יועץ בשביל שיביט מהצד ויסתכל. אז אם אין לנו יכולת להזיז את עצמנו, אז בואו ניקח יועץ או קבוצת תמיכה, או משהו, נתחבר לאיזושהי קבוצה,
שכן יש לה אנרגיות להתקדם קדימה. אני אומר את זה כי אני עושה את זה כרגע, כן? ואני שואל אותך אם זה בעצם שיטה נוחה. השיטה היא נוחה מאוד, רק היא סליחה, לא... סליחה. האם היא מומלצת? האם היא יעילה? מה שקורה, כשאתה לא בא לך לעשות כלום, ואין לך אנרגיות, וכל ההשראה שאתה רגיל אליה, והמוטיבציה, פתאום נמוגה, בלי שום עזרה מראש, אז אתה לא צריך שיגיד לך, טוב, תזיז את זה, זה לא עובד. צריכה לבוא הזדמנות. וההזדמנות הזאת היא נוצרת על ידי כך שאתה לדוגמה משתתף פסיבי בהרבה מאוד נטוורקינג, אונליין וכל מיני כאלה, ואז מישהו מכריח אותך לעשות משהו, לבקש ממך עצה, לבקש ממך דברים, ואז אתה מחוסר ברירה, אתה כאילו נענה לו, ונוצרת אנרגיה. אתם רואים אותי פה בשעות הערב, ואתם רואים אדם די כזה שעוד לא יתעורר, כי ככה אני, אדם בלתי מתעורר. אבל עכשיו, אחרי פגישה הזאת עם יהודה, סביר להניח שאני גם לרדם, כי אתה מפעיל את הראש, אתה נניע את עצמך, ואז בעצם נוצרת אנרגיה שאיתה אתה יכול להתקדם. וזה בערך הטיפ היחידי יכול להיות, פשוט תסתובבו בכל מיני מקומות, תראו רעיון מעניין, או מישהו שמציע משהו, קורס מעניין. כל מיני דברים כאלה, כי היום זה מחולק חצי חינם, טעות, אבל טעות שאתה יכול ליהנות ממנה, וזאת הזדמנות טובה שאתה יכול לנסות לשלב את עצמך. אתם תגלו הרבה פעמים שאתם באמצע הדרך, תתעייפו, תהיו חסר סבלנות, אבל איך אומרים, בין כל הדברים שלא יעבדו לכם, יהיה אחד לכמה שיעבוד לכם, וזה יעשה לכם וואו לאיזה יום, זה שוב תחזרו לדכתור, כי אין מה לעשות, אתה קם בבוקר, ואתה מסתכל, אתה אומר, מה, יום כיפור היום? איך לא הודיעו לי על זה, ועוד אני אוכל? משהו לא מסתדר פה. ואתה שואל אנשים איזה יום היום, אני בטוח שרובכם בטוחים שהם יום ראשון. אז לא. היום איזשהו יום בערב, אני אין לי מושג איזה יום, כי זה היה... באיזשהו יום שפה בחר יהודה לדבר בערב, ובזה זה התחיל ונגמר, וכולנו מבולבלים, וזה חלק מהעניין. עובדה שלא התבלבלת, כי התוכנית שלי משודרת ביום ראשון. אתה רואה שקלטת על היום הנכון? מה אתה אומר? אני אומר, עובדה היא שלא התבלבלת, התוכנית שלי משודרת ביום ראשון, אז זה בסדר. אבל אתה יודע מה, זה נורא אופייני לך, אתה מצד אחד יודע לתת טיפים מדהימים, ומצד שני אתה גורם לי בסוף לחייך, בגלל זה אתה הכי חמוד, זה נכון, אתה רואה, לא סתם יש לך את התחום הזה. אני עובד על זה חזק מאוד. מאוד קשה להיות חמוד, תדעו לכם. זה ג'וב מאוד מאוד דורשני וקשה. עמי, הרבה הרבה תודה. אנחנו ניפגש רעיון נוסף. ספורטיבי. עוד פעם, לא שמעתי? נהניתי מכל רגע. תודה. גם אני, וניפגש אחרי הקורונה לרעיון נוסף עם טיפים איך יוצאים מזה.